יש תוכנה מאוד מאוד בסיסית שנקראת וידאו מייקר, מובי מייקר, היא לא מאפשרת כמעט שום דבר, כלומר זה נחמד, בסדר, אבל היא לא, המון דברים חסרים בה, והיא בעיקר לא כיפית, היא לא נראית כיפית שמייצאים את הסרט, ויש תוכנות מאוד מאוד יקרות ומקצועיות, כמו פרימייר, שמאפשרות המון. היתרון של הפילמורה שהיום אני אראה לכם, שהיא למתחילים ובינוניים, היא לא מסובכת, יש גרסה חינמית, כמובן, אתם יכולים להתנסות בה בחינם, אבל יהיה לכם מין את הלוגו הענק שלהם, ואם אתם רוצים לכל החיים ב-70 דולר, אפשר לרכוש אותה, זה לכל החיים, ויש שני מורים פחות, אחד מהם זה מאיר, השותף שלך, שלומי, שעשה את זה בקנה ב-eBay, עם רישיון של גרסה קודמת וכלום כסף. אני אומר, אם יש לכם עניין להתעסק עם וידאו, 70 דולר, זה לא המגבלה וזה לכל החיים. פעם תוכנות האלה עלו 5,000 שקלים מהסוג הזה. אז בואו נתחיל עם זה, אני רואה שוורד לוקח לזמן להתחבר. אנחנו נכנסים, נקראת פילמורה 9. אוקיי, עכשיו כשהיא תיפתח, הדבר הכי חשוב זה להבין, עידנה, להבין בכלל איך נראה את הפורמטים של סרטים. אתם רואים שיש לי פה, עידנה, אני מבקש ממני, לפני שהוא פותח בכלל, להגדיר איך ייראה המסך שלי. האם 16:9, 1 על 1, 9:16, 4 על 3. אני רוצה רגע להיכנס לזה מאוד, זה חשוב להבין את זה. 1 על 1 זה ריבוע. לא יודע אם ראיתם את הסרטון של קרן פלס, שהיא עשתה עם בנות מוזיקאיות מכל העולם, אז היא עשתה את זה בפורמט מרובע, מכיוון שהיא חשבה שזה ילך חזק בטלפונים בצורה ויראלית, אנשים לא ייכנסו לזה עכשיו לעומק ויהפכו את הטלפון על הצד, כאילו ישקיעו אותו ויראו עכשיו פרק בסדרה, אלא זה משהו שצריך לבוא לך פה בטלפון, ויש בו המון פרטים. כלומר, רואים הרבה בנות, הרבה ריבועים קטנים, ולכן, אם היא הייתה עושה את זה רוחבי, רגיל, שזה בסדר, זה הפורמט, ולא היו סובבים את הטלפון, אז זה, לא היו רואים טוב, היה מאוד בקטן. לכן היא הלכה על פורמט מרובע. אני, כשאני רוצה לעשות סרטון שהוא ויראלי, באינסטגרם, נגיד, לילדים, נגיד לגיחה, אוקיי? בגיחה, אנחנו עושים תחרות באינסטגרם, אני אעשה את זה, אני אשתדל לעשות את זה ריבועי, כי זה הפורמט של אינסטגרם. ואני רוצה לעשות משהו ויראלי, אבל בגדול, ברגיל, 9-16, 16-9, זה מסך טלפון ככה, או המסך שלכם, שהוא רוחבי. פעם היו מסכים 4 על 3, לא רלוונטי כבר, אוקיי? יש כאלה בכיתות, אבל היום 16-9 זה הפורמט, זה מה שצריך לבחור, אלא אם כן, החלטתם ללכת על משהו שאתם מייעדים אותו מראש להיות ויראלי ברשתות החברתיות ובטלפונים. אז אני בוחר ב-16:9, ומתחיל פרויקט חדש, ותמיד נקרא פרויקט, אוקיי? עכשיו הגעתי למסך שלי. פה יקרו הרבה מאוד דברים. כשבסוף התהליך אני אעשה אקספורט, בסדר? וגם זה דבר שצריך להבין. אני שנייה אביא סרטון אחד, רק דקה. הבאתי עכשיו סרטון אחד, ואני שם אותו פה בטיימליין, כבר אני אסביר לכם. אני רוצה דווקא לקפוץ לסוף התהליך. בסוף התהליך מייצאים, וזה משהו שמאוד חשוב, גם אם אתם לא תדעו לערוך אפילו סרט אחד, עכשיו צילמתם משהו מאוד כבד, בקורונה שלחו לי עשרות סרטונים ששוקלים ג'יגה, אין מה לעשות איתם. אתה לא תשלח לבן אדם סרטון של ג'יגה, עד שזה ייטען, עד שזה ירד לטלפון, אתה אומר עצמך בכלל מה לעשות את זה, ולכן אני קופץ רגע לסוף התהליך, בסוף התהליך מייצאים את זה. ואז מחליטים מה הרזולוציה, שאמרנו שהפורמט הוא 9-16, הוא מלבני כזה ארוך, אבל השאלה מה הרזולוציה, זה high definition, זה full definition, 1920 על 1080, זה מה שצילמתי את מורית, אבל דבר כזה יהיה כבד מדי ואין שום סיבה, אין הצדקה, אף אחד לא יראה את זה ככה, הרוב יראו את זה בטלפון, וגם המעט שיראו את זה לא בטלפון, לכן אני תמיד בסוף יקטין את הרזולוציה ל-1280 ו-720.
או אפילו 720 על 480, אם עכשיו צילמתי חצי שעה, בשביל שזה לא יהיה כבד מדי. הדבר השני, אנשים שולחים שהביטרייט הוא מאוד כבד, 8,000, 4,000, חייבים להוריד את זה ל-3,000, 2,000, אחרת שוב, הסרטים כבדים מאוד. ואז עושים אוקיי, אז זה הייצוא, שהייצוא זה דבר מאוד חשוב להבין את הרזולוציה, ואת מה שהראיתי לכם, את הביטרייט. עכשיו אני חוזר אחורנית בעצם לדבר הזה, שזה המסך של רוב תוכנות העריכה, שהיא בסיסית, אוקיי? יש לי פה את המקום איפה שהעכבר שלי, שאליו אני אביא את כל הסרטים והתמונות ומה שאני רוצה, זה תמיד יהיה בתוך הפייל ובאימפורט, אני מייבא לפה, בסוף היה אקספורט, עכשיו אני מביא לפה. עכשיו אני הבאתי את הסרטון של דקלה, של מורית, עכשיו אני אביא לצורך העניין עוד סרטון, אני אביא גם, אני שוב הולך לאימפורט, אני רוצה להביא את הלוגו של מרכז נועם שהוא שקוף, זאת אומרת הוא בפורמט שנקרא PNG, אתם רואים זה נראה שחור פה, כי זה שקוף ורואים רק את הכתב, זה פורמט שהוא מאוד חשוב כשיוצרים סרטונים, כי אז אתה לוקח דברים שקופים ושם אותם על הסרטון או על תמונה. אז הפורמט של PNG, יש את ה-JPEG, שזו התמונה הרגילה שכולם מכירים, תמיד שאתם מצלמים זה JPEG, PNG זה סוג הקובץ השני שהוא חשוב, אם אתם מחפשים, דברים שקופים, אז בחיפוש בגוגל, נגיד שחיפשתי, עשיתי את הסיור הווירטואלי בשביל המחבר, ובבקעת הקהילות רציתי מסגרות של תמונות, אז רשמתי picture frames, באנגלית בדרך כלל, PNG, ואז זה נותן לי רק את השקופים, ואז אני מביא לפה משהו שקוף, אז פה זה הלוגו. הדבר הבא שאני אביא לפה נגיד, זה תמונה, אפילו כמה תמונות, אוקיי? עכשיו תראו, אני מסתכל רגע על, על התמונות שיש לי פה, תסתכלו, התמונה הזאת כשאני עומד עליה, אני לא רואה, טוב, היא רזולוציה מאוד נמוכה. אז אוקיי, אז ראינו פה תמונות שאני אביא, יש לי עוד PNG אחד, ויש לי עכשיו פה, בוא נביא גם מוזיקה, My Music, מנהרת זמן, נלך על זה, אז יש לי פה עכשיו גם, קובץ של מוזיקה, MP3. עכשיו, אז סידרתי לי פה את הדברים. חשוב מאוד. כן, דנה? רציתי לשאול משהו? האם אתה יכול אונליין להביא את המוזיקה מהיוטיוב? או שאתה חייב קודם להוריד את המוזיקה ואז... אני חייב להוריד, את יודעת איך להוריד? אוקיי, זה הזדמנות אחרת. בהזדמנות אחרת. לא, לא, זה הדבר הכי חשוב. אני שמתי לי את השיר הזה של הר, אוקיי, שיער. אני הולך לכתובת למעלה, ולפני ה-Y אני רושם פעמיים את האות S ולוחץ Enter. עכשיו יפתח לי פה חלון של התוכנה הזאת, Save From Net, ועוד רגע הוא ישאל אותי, הוא יראה לי את זה ויגיד לי Download. אני צריך לוודא שזה MP4, ולחצתי. עכשיו יש פה איום, כי התוכנה הזאת היא לא ידידותית, האנטיווירוס שלי זיהה את זה, אבל זה לא משנה, אני פשוט סוגר את זה. רגע, אני סוגר ואני אעשה שוב הורדה, זה בגלל האנטיווירוס שלי. עכשיו אני אשמור את זה. במאי דאונלוד. ולא בין ה... לא, כי אחרי זה אתם תתחילו להעביר את הקבצים, והתוכנה תתבלבל, היא תגיד, רגע, זה היה בדאונלוד, ואחרי זה העברתם את זה. אוקיי. לכן אני שומר את זה בלימוד מורים פה. הכל צריך להיות בתוך תיקייה אחת. אם אתם לא תשימו את זה בתיקייה, אתם אחרי זה תתחילו להתבלבל. אז לפני שאתם מארגנים סרט, הכל לתיקייה אחת, כי ברגע שהעברתם תיקייה אחרי זה, כי רגע, אבל שכחתי שזה פה בדאונלוד, אני אעביר, התוכנה לא מוצאת את זה. אז רגע, למה לא לשים את זה בתיקיית מיוזיק שלי? את יכולה, אני ממליץ לעשות קופי ולשים בתיקייה של הסרטון הזה.
כי אז את לא תמצאי, והתוכנה לא, מה שיותר גרוע שהתוכנה לא תמצא. כי את פתאום נזכרת שאת יכולה לשים את זה ב-My Music. אני תמיד ממליץ, מכיוון שסרטון יכול להפוך להיות 10 שירים, ו10 סרטונים, ו15 תמונות, ואת לא מוצאת את הידיים ואת הרגליים. אני ממליץ לעשות תיקייה אחת, אפשר לשים את זה במיוזיק, בתנאי שאתה... כאילו, בתיקייה הזאת, אתה ממליץ שבתיקייה הזאת אני אשים את כל התמונות, שירים, כל מה שאני צריכה לסרטון? הכל פה, לגמרי, כן. עכשיו הורדתי, והפלייבק שלי, השיר הזה נמצא פה. בסדר? אוקיי. הוא נמצא פה והוא יישאר פה. בואו גם נביא אותו לפילמורה. אני יודע שזאת התיקייה שלי. אוקיי, אז עכשיו יש לי פה גם שיר שהוא MP4. אז אני רוצה ככה, אני רוצה, אז יש לי פה את כל אלה. אם אני לוחץ, אני לוחץ על סרטון פעמיים, אז אני יכול לראות פה את מורית מתחילה לדבר. הסרטון פה מתחיל לעבוד. יא, אני רק רוצה פה לצמצם. אוקיי. אז ככה, אני יכול, אם אני רוצה לבחון את הסרטים לפני שאני מוריד אותם לאזור העריכה, אני יכול פשוט להפעיל אותם, לחוץ פעמיים, ואני רואה את זה פה. אוקיי, זה בסדר, אני רוצה את זה. אני רוצה גם את זה. בוא נראה, אבל יותר מדי משעמם לי, שעכשיו יש כל כך הרבה, רואים אותו כל כך הרבה, אז בוא נשים תמונה, אוקיי? אז אני מוריד, יש לי פה, אוקיי, אני אסביר לכם על מה שאנחנו רואים למטה. זה אופייני לכל תוכנת עריכת וידאו, יש פה ערוצים, אין מגבלה, אפשר לשים עוד ערוץ ועוד ערוץ, אולי יש, אבל לא משהו שאתם תגיעו אליו, אלה ערוצי וידאו, אתם רואים את האייקון הקטן, ולמטה יש ערוץ של מוזיקה. אפשר להוסיף ערוצים רוצים, אני רוצה להוסיף עד אודיו טרק, אני יכול, עכשיו יש לי, אני יכול לשים שיר על שיר, אוקיי, ולשחק עם הווליום. אלה ערוצים, ובכל נקודה שאנחנו רואים את האדום, את הקו האדום, איפה שאני מוביל את הקו האדום, אני רואה פה את המסך, זה הנקודה שאני נמצא בה בעריכה, בחדר העריכה שלי. אז אמרתי שגררתי למטה וידאו אחד. גררתי למטה עוד וידאו. עכשיו, הוידאו של מורית, אני מגיע נגיד לפה. זהו, מספיק לי עד לפה. אוקיי, מספיק לי עד לפה, אז אני יכול לגרור, אני עומד על הקצה ואני גורר את הקצה לפה, ואז בעצם פה נגמר הוידאו של של מורית. עכשיו אני הולך למוזיקה, לוידאו הבא, אני רוצה שזה יתחיל מפה, סליחה, אני רוצה שזה יתחיל מפה, אני עומד על זה, מסמן אותו, לחצתי קליק, זאת בדיוק הנקודה, אני הולך למספריים, זה כלי מאוד מאוד חשוב, וחותך במספריים. אוקיי, עכשיו אני עומד על זה, כפתור ימני, ומעיף את זה, דילית. העפתי את הקטע הזה, בסדר? אני יכול גם כמובן מהסוף, כי אני זהו, מספיק לי פה, אני עומד על זה, לוחץ, גוזר וזורק. יכלתי באותה מידה, דרך אגב, גם מהקצה, לגרור את זה פנימה, אבל בחרתי זה שתי שיטות. אני מעדיף להראות לכם את החיתוך, כי הוא יותר פשוט. אז לוחצים על הכפתור, אני נמצא ביוב בנקודה שאני רוצה לחתוך, ואני חותך. אם היה לי עכשיו עוד סרט, שנייה, עוד אחד פה... אורי, אתה יכול גם לחתוך מאמצע שיר? זאת אומרת, לקטוע אותו באמצע ואז להמשיך? כן, אני... לקחת חתיכה מהאמצע? כן, אני יכול לגמרי, אני יכול, נגיד אני לא רוצה את ה-20 שניות הבאות, מפה 20 שניות, אז אני עומד, אני לחסתי קליק על זה, חתכתי, עכשיו אני מתקדם פה את ה-20 שניות האלה, זהו, אני רוצה לחתוך את החלק הזה, שוב, לחצתי קליק, גזרתי, אני כפתור ימני על החלק שאני רוצה להעיף, דילית, אוקיי?
עכשיו, עכשיו יש לי פה קפיצה, אני לא אוהב את הקפיצה הזאת, ופה אני מגיע למשהו שמשתמשים בו הרבה, זה הטרנזישן, זה המעברים, אוקיי? אני לא רוצה שתהיה לי קפיצה, יש לי פה את כל האופציות האלה של מעברים, אתם רואים כל מה שרואים פה בחלון. עכשיו, מכיוון שזה באמצע קליפ, אז אני לא אעשה פייד, פייד זה מחשיך ומואר. זה הדבר הכי נפוץ, זה הפייד, שזה הופך להיות חשוך ואז מתבהר. זה נגיד מה, את הפייד הייתי שם, הייתי גורר לפה, בין מורית לבין השיר. אוקיי, בואו תראו רגע. עכשיו, מורית מסיימת לדבר, זה מחשיך, ואז הוא מתחיל. זה הפייד. לעומת זה, חתכתי פה את האמצע, הפייד לא מתאים לי, אני הולך לדיזולב, וגורר אותו ושם אותו פה על האמצע. הדיזולב זה הדבר השני הכי נפוץ בטרנזישנים, זה משלב את זה, תסתכלו רגע. לא שמתם לב אפילו, אוקיי? שהיה חיתוך, כי זה מין עשה כזה חיבור, גם של הסאונד וגם של ה... זה. אז כשחותכים משהו באמצע, משתמשים בדיזול בשביל שלא ישימו לב לזה שחתכתם, כשעוברים מקטע לקטע, בדרך כלל פייד. מעבר לזה יש משחקים מגניבים, יודעים שזה יזוז, שזה יסתובב, שזה יקפוץ, שזה יעשה את כל הדברים, זה משחקים. אין בעיה, אתם יכולים אחרי זה. אז זה דבר שמשתמשים בו המון בעריכה, יש אותו גם בתוכנות הכי בסיסיות, פה זה נחמד. עכשיו, אני יכול, נגיד, ואני ראיתי שהפייד, אני עובר לקטע בין מורית לבין הדב ששר, שימו לב רגע שאני הולך לפה מתחת לתמונה, אתם רואים, יש לי פה מינוס ופלוס, אני רוצה להגדיל את הטיימליין, זה כאילו לעשות זום אין. עשיתי זום אין שיהיה לי יותר קצת זה, שאני אוכל לראות יותר קרוב. עכשיו, אתם רואים, הפייד הוא פה, אבל הוא קצר לי מדי. אז אני יכול לעמוד עליו, קליק, ולהגדיל אותו, או להקטין אותו כי הוא ארוך לי מדי. בסדר? אז יש משחקים עם מה שנקרא transition, אוקיי? מעברים, שזה אלמנט מאוד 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 בסיסי בעריכת וידאו. עכשיו, קצת זום גדול לי, אני אקטין. שאמרנו שיש פה כמה ערוצים, אז אני אמחק את זה רגע. אז השתעממתי מלראות את נדב שר, ואני הולך עכשיו למדיה שלי, ובמדיה שלי אני רוצה לקחת את התמונה ולשים אותה פה. אוקיי, עכשיו שימו לב שהתמונה צולמה ב3:4 ולא ב9:16, רואים את הקצוות. אוקיי, זה הפורמט של המצלמה של מי שצילם. אז אני יכול ללחוץ פה שתי לחיצות, ובעצם לגרור ככה ולהגדיל. בסדר? ואז אני יוצא החוצה ולוחץ לחיצה. עכשיו כל התמונה מופיעה. אז בואו רגע, ואני עושה אוקיי. אז יש לי ברקע את נדב ששר, ויש לי את התמונה הזאת. עכשיו דווקא אני רוצה לראות את נדב, אבל בקטן, אבל אני רוצה לשים את הלוגו, לא, אני רוצה לראות בקטן תמונה. אני שם פה תמונה, ולוחץ שתי לחיצות, ושם פה את התמונה הזאת. אוקיי? אז עכשיו, אז היה לי דוגמה שהגדלתי ודוגמה שהקטנתי, אבל זה אותו רעיון, זה פשוט לשחק עם השכבה השנייה, להגדיל, להקטין, בדגם שיותר יקר, אפשר גם לקחת את התמונה הזאת ולהתחיל לסובב אותה ולנדנד אותה ולעשות כל מיני אפקטים, וזה אי אפשר, אבל זה לגמרי מספיק. עכשיו אני רוצה לשים את הלוגו, אז אני לוקח את הלוגו של מרכז נועם, גורר אותו פה ואז ישר נפתח לי עוד ערוץ, ועכשיו כשאני פה, אני רואה שיש לי את הלוגו, אני מקטין אותו, ושם אותו פה בפינה. נועם, כל ערוץ כזה זה בעצם שכבה על התמונה, זה עוד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה? ועוד שכבה ועוד שכבה, כן, כן. אוקיי, וזה נותן כל כך הרבה ערוצים, כאילו...
זה, זה, זה עריכת וידאו שהיא יותר מקצועית, היא, היא, היא למתחילים, כן? אבל כן, יש לך הרבה שכבות, אבל יש לך אפשרויות. אחרת, איך היית שמה פה את הלוגו? אין דרך אחרת. לא, נכון. אין דרך אחרת. עכשיו, את הלוגו אני רוצה לשים על כל הסרט. אז אתם רואים, אני גורר, אני מעביר לפה, וגורר עד הסוף. בסדר, לא משנה, לא העברתי פה עד הסוף. אבל בגדול, אז העברתי, בסדר? ועכשיו הלוגו תמיד נמצא פה. עכשיו, התמונה הזאת, אני עומד עליה כי אני רוצה שהיא תהיה בדיוק 10 שניות. אני כבר אראה לכם מה עשיתי עוד פעם. אז בעצם עמדתי על התמונה, הלכתי לדוריישן, זה משהו שמשתמשים בו הרבה, ולחצתי, ואז אני רוצה שזה יהיה 3 שניות, זה מספיק לי. בסדר? עכשיו, זה משתמשים הרבה, כי אם אתם רוצים לשים תמונות על רקע של מוזיקה, אז עכשיו, וחמש שניות זה הרבה, אז אני עכשיו סימנתי עם העכבר, שימו לב, אני מסמן את שתי התמונות, כפתור ימני, duration, אני יכול עכשיו לסמן גם 20 תמונות באותה מידה, ועכשיו כל התמונות שסימנתי יהיו 3 שניות, לא צריך אחת, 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 בסדר? אז עכשיו שיחקתי פה עם התמונות, עם האורך שלהם, הזמן שהם יופיעו. עכשיו בואו נראה, מה עוד יש לנו פה? אז הוא כבר מסמן לך במה כבר השתמשת. התוכנה מסמנת לך באיזה תמונה השתמשת, כדי שתדע לא לחזור נניח על התמונה עוד פעם? עכשיו שאת אומרת את זה, עכשיו שאת אומרת את זה, כנראה שהאבי הזה, כן, אומר לי שאני נגיע למטה. בסדר? כן, אחלה. עכשיו, אני רוצה לשים מוזיקה, אז את המוזיקה אני שם בערוץ של המוזיקה למטה, גררתי. עכשיו, אני לא רוצה לשמוע את מורית מדברת, אז אני עומד על הסאונד, אתם רואים שפה התמונה שלה, ופה הסאונד למטה, ואני גורר אותו עד לאפס. אוקיי, ועכשיו לא ישמעו אותה, ישמעו את השיר. עכשיו, אם אני רוצה שישמעו אותה... כן? זה בקליק ימני? איך עשית עוד פעם עם הסאונד? עשיתי, רק עמדתי על זה, רק עמדתי על החלק התחתון. את רואה עם היד? היד ישר מופיעה. עכשיו, אם רוצים שזה יהיה ממש כיוון עדין, אז אני עושה כפתור ימני, יש פה adjust audio, ואז אני יכול ממש בעדינות לעלות קצת, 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 לא בצורה גסה, אוקיי? אני, בעיקר נגיד, אני רוצה פה שישמעו ממש חלש, אני יורד, רגע, אני אעשה אוקיי, אני הולך לכוורת, adjust audio, אני רוצה ממש להוריד כזה בעדינות, שישמעו מעט, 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 אז פה אני מכוון את זה, ב-adjust audio, בסדר? פה אני עושה, באותו דבר, אני עושה fade in ו-fade out, אני לא רוצה שזה ירחיב במכה, בבום, הדיבור, אם זה פתאום, אז יש לי את האפשרות של fade in, fade out, ואוקיי. ועכשיו, בואו אני אדביר רגע את מורית, אתם רואים, מדברת. במלחמת העולם השנייה. והמוזיקה מתנגנת ברקע. על האושר והפאר של הקהילות היהודיות. עכשיו, בדיוק בנקודה הזאת, אני רוצה להוריד את המוזיקה, אז אני עומד על השיר, לחצתי. אני הולך למספריים, חתכתי. עכשיו, אני אולי רוצה להשתמש בשיר בהמשך. אני מוריד את הווליום, אתם תצטרכו להתאמן על זה, לחשוב על איזה פרויקט שבא לכם לעשות ולהתאמן על זה, כי זה המון המון מידע. רגע, אני רק אנמיך את הטלפון. זה המון המון מידע. עכשיו הגעתי לפה, עכשיו, אם אני אפסיק את המוזיקה במכה, זה לא כיף, זה לא נחמד, אז אני עושה כפתור ימני, adjust audio, אני הולך לפייד אאוט, ועושה פייד אאוט, אוקיי. עכשיו, כשאני עומד על זה, אני אפילו יכול לשחק עם הפייד אאוט, אתם רואים את זה? אני יכול להחליט כמה בא לי שזה ירד מהר או יעלה מהר. זה עכשיו מתחיל עוד שנייה. לקרוא, ללמוד על האושר והפאר של הקהילות. אוקיי, אז זה ירד. אז זה המשחקים עם הסאונד.
אז דיברנו על וידאו, על סאונד, על טרנזישן, שזה מעברים. אני רוצה רגע בפילמור הספציפי לדבר איתכם על המדיה, כי יש פה את המדיה, אבל אתם מקבלים פה מתנה גם, שיש גם אודיו, שאתם יכולים, יש פה מוזיקה טרקע, שהם נותנים לנו מתנה. והדבר הבא, החשוב, יש כמה בעצם, זה טייטלס. טייטלס זה הכותרות, ויש חיסרון אחד בכל התוכנות המתוחכמות, שהן לא מייקרוסופט, שזה כותב משמאל לימין. אני רוצה להראות לכם, אני רוצה עכשיו שיופיע פה שזאת מורית, בסדר? אז אני גורר את הטייטלס לפה, את זה, את הדוגמה הזאת, תסתכלו את זה. אתם רואים, אהבתי את הסגנון, אמרתי, וואי, זה יפה, גררתי את זה לפה, לשכבה הזאת. אני עושה דאבל קליק. כשאני עושה דאבל קליק, מופיע לי הדבר הזה. אוקיי, אני כותב פה, מורית. אם הייתי כותב באנגלית, לא הייתה בעיה. אוקיי, מורית כהן. ועכשיו יש לזה גם אפקט נחמד, תסתכלו. אוקיי, אבל בגלל שאני כותב בעברית, אני עושה עוד פעם דאבל קליק, ואני רוצה לכתוב בעברית, ועכשיו תראו, זה הפוך לי. וזה כתב את זה הפוך. אז יש לי פה משהו שהתקנתי, ואני משתמש בו שנים, שנקרא הפוך על הפוך. אני פשוט, זה מעיק, אבל אין מה לעשות. אני כותב פה מורית כהן, עושה, הופך את זה, העתק, ואני מעתיק את זה לפה, ואז זה כותב את זה בסדר, אוקיי? זה חיסרון גדול, אבל אין מה לעשות, זה בכל התוכנות, גם בתוכנות טבעי. אוקיי? אז גררתי את הטייטלס, ואני יכול לבחור מה אני רוצה. האם אני רוצה בכלל שיהיה לי דבר כזה, אתם רואים, זה פתיחה לסרט. האם אני רוצה כזה? אני רוצה שיהיה לי פה עכשיו כתוביות. תסתכלו, אתם רואים כתוביות. אז יש לי פה את הפורמט הזה של כתוביות. יש פה המון המון אופציות, המון, וזה יפה, ויש פה דברים נורא יפים. אם זה למשל, אני מת על הדבר הזה, תסתכלו איך זה נראה. רק שנייה, תראו את זה, זה אפקט מאוד מאוד יפה לתחילת סרט. אוקיי, אז יש פה המון אפשרויות של כותרות, של טייטלס. רק לכתוב הפוך. יש לנו אפקטים, בסדר, נחמד, לילדים זה נחמד, אני בדרך כלל לא משחק עם האפקטים, אפשר לגרור אותם. יש אלמנטים, זה כיף כזה ונחמד. הנה, אני רוצה לשים את כדור הארץ שיסתובב לי. אז אתם רואים, כדור הארץ מסתובב פה. משחקים, אוקיי, משחקים, זה נחמד. יש פה בועות. יש פה בועות, יש כל מיני דברים. בסדר? אז אפשר לקחת בועה, לשים בטקסט. המון המון אפשרויות, והדבר שאני מאוד מאוד, מאוד אהבתי בפרומו ליום ירושלים, במרוץ למיליון, זה הדבר הזה של לפצל מסך. אז רגע, אני קצת, אני אעיף לי פה דברים, בסדר? אני קצת יזיז דברים שתוכלו לראות. אוקיי, הספליט הזה, אתם רואים, זה ספליט סקרין. אני יכול לקחת עכשיו ולשים אותו פה. יש לי עכשיו פה ספליט סקרין. אני הולך עם האדום בשביל לראות את זה. הנה, נמצא על זה. ועכשיו אני יכול לגרור, נגיד אותה לפה, ואת מורית לפה, בכלל וידאו, ואת זה לפה. ואז... אתם רואים, היא מדברת, ופה יש תמונה, וכל זה גם עם אפקט כזה נחמד. זה עושה את זה מאוד מקצועי, כלומר, זה נראה מגניב, ויש חשיבות מאוד גדולה לנראות המגניבה, וזה פשוט, זה לא מסובך, באמת אני אומר לכם, זה תוכנה שהיא די אינטואיטיבית ברגע שתתעסקו איתה,
והיא כיפית, כי אפשר להגיע לתוצאות שנראות ממש נחמד, תוצאות שנראות נחמד בלא הרבה למידה. ואחרי שעשיתי את כל התהליך הזה, אני מזכיר לכם, אני הולך לאקספורט. רגע, אז ככה קרן פנס עשתה את הפיצולים? איך? ככה היא עשתה את הפיצולים של המסך? עם הריבועים? מי עשתה את זה? קרן פנס? לדוגמה, כן, כלומר, זה בדבר כזה, הנה, סתכלו. אני שמתי את זה פה, אני מרחיב את זה, אני בא לפה, כן, ועכשיו אני שם פה אותו, ואני שם פה אותה, כמובן שצריך לשחק עם זה. אני חייבת להביא לו את הדבר הזה, היא לא בבית ואין לי בלי קליטה, והיא בלי קליטה. אוקיי, אותו אני שם... לא, אני אמצא איתך, אתה לא תמצא את הבית שלה בלי שאני אשים... אותו אני אשים פה. בסדר? ופה אני רוצה לשים תמונה, ופה עוד תמונה, כמובן שאני משחק ומכוון, אני רוצה שזה יהיה פה. בסדר? ואז, כן, הנה, זה... שומעים ורואים את זה, כמובן שזה מאוד תורכם, צריך שזה יהיה שקט, ואז ההוא יהיה, אבל זה לא מסובך לעשות. זה היה שיעור ראשון על הפילמורה. אם אתם רוצים, אני מציע לקחת איזה פרויקט, ליום הולדת 50. מה אתה אומר, שלומי? חייב ניסוי וטעייה. חייב. חייב המון, אז, ועושים את זה על ידי זה שלוקחים פרויקט, איזה סרטון, יום הולדת לילד, לנכדה, לא יודע מה, עושים סרטון משפחתי, מתנסים, כל פעם שואלים שאלה, מה לא עובד, וככה לומדים, ואפשר לעשות סרטים ממש ממש יפים עם הדבר הזה. זהו. אחלה, תראי. זה מעולה. מבנים. נראה מרתק. רגע, ואיך אמרת אפשר לקנות את זה במה שנקרא יד שנייה? יד שנייה, תשאלו את צור ליסבונה, או ממחוז מרכז, אתם, או את כותבים, את מאיר, באי-ביי, רושמים, אני חושב, פילמורה, לייסנס, באי-ביי, ויש אנשים שמוכרים את הרישיון שלהם, יד שנייה כאילו. זה הסיפור, ואז זה ממש זול. אתם לא צריכים, אתם יכולים להוריד את התוכנה חינם, אבל יהיה לכם את הלוגו שלהם בענק. אבל בשביל להתאמן, תורידו בחינם, תורידו את הגרסה החינמית עם הלוגו שלהם. ותראו מה זה אומר? זה כמו לוגו מים כזה? כן, כן, זה כמו סימן מים, אבל גדול מאוד, לא משהו שבא לך, שיהיה לך על הסרטון. אבל זה הזדה, אבל את יכולה להתאמן לבד, להתאמן בחינם, לעשות כל מיני דברים, והחלטת שמתאים לך, שזה כיף לך, את יכולה ב-70 דולר, ואת יכולה לחפש באי-ביי כאלה יד שנייה ישנים, מגרסאות קודמות. מגניב. תודה. בכיף. שבוע הבא, מי שרוצה ב-9 שוב, אפשר להמשיך לדברים קצת יותר מורכבים פה. יש עוד כמה דברים, אלמנטים שהשתמשתם, השתמש בהם הרבה, ולא הגעתי אליהם. רק שאלה שאתה מוסיף כל פעם נדבך על התמונה, זה לא מכביד אותה, את הסרטון? אם זה לא מכביד, הוא עושה פעולה שנקראת רינדור לפני שהוא מייצא, והרינדור מחליק את הכל, מיישר את הכל, זה לוקח זמן. אתם רואים, זה הכפתור של הרינדור דרך אגב, אם לא רוצים עוד לייצא, כתוב רנדר פריוויו, אז ברגע שלוחצים על זה, הוא עכשיו... איפה זה כתוב? איפה? פה, מתחת לתמונה איפה שהעכבר שלי. אוקיי, יש מין משולש. הוא עכשיו עושה תהליך של 2 דקות, ויכול להיות גם שעה, יכול להיות גם שעתיים, זה תלוי באורך של סרט במורכבות, וכשזה נגמר, אז אין הכבדה, זה כאילו הוא כבר עשה את העבודה, ואם לא, אז הוא עושה אותה באקספורט. בסדר? הוא עושה את זה, זה לא מכביד על הסרטון בסוף. עכשיו, כל עוד לא הבאתי את זה, אני יכולה עוד לשחק איתו, הוא לא סגור, נכון? כן, צריך לשמור את זה, כל הזמן לשמור, ולשמור את זה, לדעת איפה אתם שמים את זה, באותה תיקייה של כל הדברים של הסרטון, לעשות, לשמור את הקובץ,